שלום לכם, בפרשת השבוע, פרשת דברים, כך נאמר. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל. מה הם אותם דברים? מסבירים אחד ההסברים, אלה ראשי תיבות אבק לשון הרע. הגמרא אומרת שכולם נכשלים בלשון הרע. מעוטן בגזל, חלק בעריות, אבל כולם בלשון הרע. לשון הרע? אלא אומרת הגמרא בסוף באבק לשון הרע. מה זה אבק לשון הרע? גם איזה קריצה לחבר על מישהו, סימון למישהו שרומז לאיזה דיבור או אמירה לא כל כך טובה כלפי אדם אחר, זה אבק לשון הרע. נשים לב שבזה לא ניכשל, ולכן משה דיבר לכל עם ישראל, כי בזה כולם יכולים בקלות ליפול. נדע לשמור על עצמנו ולא לדבר ולא לסמן על אף אחד שום צורה של לשון הרע. בהצלחה, שבת שלום.